אני פשוט נדהמתי לשמוע פה את החבורה הזו שתומנת את ראשה בחול ומדברת על הסתה בהקשר של מה שקרה. כשאנחנו קוראים לא לקנות בוואדי ערה, מדברים על הסתה בהקשר של מה שקרה בעניין הזה. כאילו, אנחנו מסיתים נגדם. הרי מה, אתם לא רואים מה קורה פה? מה, אתם לא רואים מה קרה שם באותו ערב עם חסימת הכבישים והלינץ'? ואתם לא רואים מה קרה קודם מאום אל-פחם? אז בואו ניתן לכם איזושהי רשימת מקולת קצת מה קרה בתקופה האחרונה מאום אל-פחם. וזה רק רשימת מקולת קצרה. אם אנחנו מדברים על זה, בוא תתייחס לזה, חבר הכנסת ג'אברי, תתייחס לזה שבאוגוסט 2017 יצאו מאום אל-פחם שלושה מחבלים ורצחו שני לוחמים דרוזים על הר הבית ושפכו דם בפעם הראשונה על הר הבית. בוא תתייחס על זה שבפברואר 2017 נחשפה חוליית טרור מאום אל-פחם שתכננה לחטוף חיילים ולפוצץ מכונית תופת שקיבלה הנחיות מהחמאס, או בנובמבר 16 שתושב אום אל-פחם הורשע בהסתה, או ביוני 16 שתושב אום אל-פחם טס לטורקיה כדי להתגייס לתאש, או בפברואר 16 שיידו אבנים שוב על רכב ליד כפר קרה, או אוקטובר 15 שתושב אום אל-פחם מבצע פיגוע דריסה ודקירה בגן שמואל, או פברואר 15 שמורה באום אל-פחם מצטרף למדינה האסלאמית. מורה, אדוני, מורה, לא איזה מישהו שאספו מהרחוב. או ב-2014 שתושב אום אל-פחם הורשע שהסתנן לסוריה עם שלושה נוספים כדי להתאמן במדינה האסלאמית. או ב-2012 שתושב אום אל-פחם סייע לשלושה פעילי ג'יהאד מג'נין בניסיון לחטוף ישראלים. אני לא רוצה לבזבז את כל הזמן שלי, כי שלוש דקות לא יספיקו להקריא את כל מה שיצא מאום אל-פחם ומוואדי ערה. ומי החצופים עוד שבאים לפה ומלינים על הסתה כנגד אותם תושבים? כנגד אותה הספסוף, כנגד אותה חבורה, כנגד אותם אלפים שיצאו יחד עם השייח ראאד סלאח כנגד מדינת ישראל. מי בא להגן עליהם? בא להגן עליהם חבורה שממנה יצא אחד שבכנסת הזו הורשע בסיוע לעבירות ביטחוניות והברחת טלפונים? או אתם, שראש הרשימה שלכם הלך ביום העצמאות להניח זר יחד עם מסעוד גנאים על קברו של עז א-דין אל-קסאם? אבי תנועת ההתנגדות הפלסטינית שמטיף לאלימות, עליהם אתם מגנים? ואני לא מלין עליכם, אני מלין פה על אלה שיושבים באופוזיציה ומגנים עליכם בעניין הזה. או על מי? על הרשימה המשותפת שהלכה ועמדה דקה דומיה עם מחבלים? ועוד באים לפה רשימות שאומרים, אנחנו בעד שוויון לכולם. אנחנו ממש מדברים על שוויון זכויות, רשימת חדש, הרשימה עד מחדש, אם אני לא טועה גבירתי, נכון? ב-2016, מרץ 2016, רשימת חדש ורשימת בל"ד מוציאה גינוי למדינות המפרץ בגלל שהם הכריזו על החיזבאללה כארגון טרור. ואתם יושבים בכנסת ישראל. אם למישהו פה, חברים, העניין הזה נשמע הגיוני, אז כנראה שההיגיון נצר פה בשער. ואני מודיע לכם, חברים, ההסתה שלכם כנגד מדינת ישראל וכנגד אזרחי היהודים והרצון שלכם לחסל את מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, ולא יעזור לכם. את הרצון הזה אנחנו נעקור. אנחנו נעקור את הרצון הזה, כי אין מקום למסיתים ואין מקום לאלה שבאמת רוצים לחסל את מדינת ישראל. תודה, אדוני.